שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. בזמן שטובי לוחמינו עומדים כחומה בצורה מול התקפות מצד האויב הערבי, הג'ובניקים של הקריה מפקירים את העורף בפני התקפות של כל מיני מטורללי מגדר על צבא ההגנה לישראל. המגמה להכניס נשים לתפקידי לחימה לא רק נגד טבע האדם, אלא גם נגד כל היגיון אסטרטגי וטקטי כלשהו. מלחמה שמחלישה את היכוליות המבצעיות בשטח, עולה מדרגה משבוע לשבוע, מחודש לחודש, וכעת חושף הארגון תורת לחימה שעוקב אחרי התופעה הזו מזה מספר שנים, מסמך מדאיג מלפני 9 שנים של המכון הישראלי לדמוקרטיה. בואו נראה מה כתוב שם. כתוב כך: במקרים שבהם העיקרון של גיוס חיילים דתיים וחרדים ושילובם בצה"ל מתנגש עם העיקרון המשמר את מעמדן של אנשים, יגבר האחרון, גם אם המשמעות היא ויתור על מתגייסים פוטנציאליים. המסמך הזה, שעוד מעט אנחנו נדון במקורות שלו, אומר חד וחלק: יש להפקיר את האינטרס הביטחוני של הצבת חיילים מאומנים וראויים בחזית, ובלבד שמעמדן של אנשים בצה"ל יישמר. שלום הרב אביעד גדות מארגון תורת לחימה. שלום זיו. בוא נתחיל מסימוכין. המסמך הזה שהקראנו, מה מקורו? מסמך שנכתב בשיתוף של 2 ארגוני שמאל שיושבים על הגרון של צה"ל מזה שנים. לארגון אחד קוראים INSS, המכון למחקרי ביטחון לאומי, שמאוד מפוצץ. מדובר בעמותה פרטית לחלוטין שמגובה בכספים זרים, יושבת בתוך אוניברסיטת תל אביב, מקיימת כנסים, מקיימת מחקרים. גדי איזנקוט כרמטכ"ל שיתף איתם פעולה על מלא, הגיע לשם במדים, מגיע לשם גם קהל שבוי לכנסים שלהם. אני בעצמי הלכתי לשם, פגשתי שם חברים שלי שבקורס מג"דים, שיתוף פעולה מלא של צה"ל עם אותו ארגון. הארגון השני הוא המכון הישראלי לדמוקרטיה, שמפוצץ לא פחות, שגם הוא עמותה פרטית, גם הוא מקבל כספים זרים. דיברנו על זה גם בבמה המכובדת כאן, על כספים בגרמניה וכן הלאה. 2 ארגונים שחברו יחד כמכפיל כוח כדי לנסח מסמך המלצות לצה"ל ב-2013 בנושא קידום נשים בצה"ל, שגם זה נשמע איזושהי מטרה תמימה, אבל בסופו של דבר אותו מסמך שמכיל כמה עשרות עמודים, מסתכם בהמלצות אופרטיביות, שהצבא, הרמטכ"ל, גדי איזנקוט, שוב, אותו רמטכ"ל, אימץ אותם אחת לאחת, ובאמת, כמו פיל בחנות חרסינה, שבר את כל יחסי הצבא, החברה, והזיק לא רק למרקם העדין שבין צה"ל לבין החברה הישראלית, ובין צה"ל לבין הציונות הדתית, אלא הזיק לצה"ל עצמו. באמת דברים אמורים. הסעיף באמת הכי בולט זה הסעיף שאתה הקראת זיו, שמתעדף גיוס נשים על פני גיוס גברים. לא מדובר בגיוס נשים, שים לב, לא מדובר בגיוס נשים, מדובר בשיבוץ נשים ביחידות לוחמות. כלומר, האפשרות שחיילת תעשה עבודה שאיננה עבודת לוחמה בשטח, בשעות שמקבילות לעבודה משרדית באיזו יחידת עורף, אז אפשר להתווכח על התוקף ההלכתי, אבל פגיעה משמעותית בחייל דתי שנמצא שם איתם מ8 עד 5 ואחר כך כל אחד חוזר לביתו, זה עוד מתקבל על הדעת. חד משמעית, אני שירתתי בצה"ל 4 שנים, צריך להדגיש, יש נשים שמבצעות תפקידים בצורה טובה יותר מאשר גברים, בתפקידי הדרכה, בתפקידים אחרים, אין ספק, יש נשים שעושות, זה לא הדיון. הדיון הוא, כמו שאותם גופים באים וממליצים, להכניס נשים למקומות שבהם הן פחות טובות מגברים, קרי יחידות לוחמות, יחידות חוד, על חשבון גברים, לא שוויון, אלא על חשבון גברים. בוא נשים בצד שמדובר בגברים דתיים או חרדים, זה לא רלוונטי. בסוף, הצבא כצבא את הגברים האלה כדי שיבואו וישרתו, באותו ארגון בא והמליץ אותם המלצה הזויה. עכשיו, אם ארגוני שמאל פרוגרסיביים חיצוניים לצבא מביעים את משנתם הפרוגרסיבית, אז ניחא. אבל מדובר בארגונים, כמו שאמרתי, שהם יושבים על הגרון של צה"ל, יושבים על האוזן של הרמטכ"לים, וגדי איזנקוט קיבל את ההמלצות שלהם אחד ואחד. ההמלצה הקודמת לכך הייתה קידום פקודת השירות המשותף, שבאה בעצם לאפשר ליוהל"ם, שהיא הפרוקסי של אותם ארגונים, לערבב את כל הצבא, גברים ונשים, שזה דבר שפוגע לא רק בהלכה, פוגע במבצעיות, פוגע גם במרקם החברתי, הופך יחידות שלמות לשבטי צופים, במקום ליחידות לוחמות ברמה גבוהה. וההמלצה שלה, כמו שאמרנו, שהדבר בעצם בא על חשבון גיוס גברים. ואנחנו רואים איך צה"ל פותח עוד ועוד גדודים מעורבים, והפסיק לפתוח גדוד חרדי. יש לנו גדוד חרדי אחד, גדוד נצח יהודה. שאר המסגרות החרדיות הן בעצם פלוגות. איפה חרדים? באה אורנה ברביבאי ושאר חבריה באכ"א וזייפו את הנתונים כדי לקבל תקציבים בעצם ממשרד הביטחון
מהמדינה לצורך גיוס חרדים כביכול, אבל הם לא רוצים לא את החרדים, וכמו שאנחנו רואים, לא את הדתיים. טוב, הנתונים מאוד מאוד מטרידים. אני חייב לשאול, להתרחב מעט מסוגיית הצבא. אנחנו ראינו ממש ביממה האחרונה ויכוח קולני בין ראש הממשלה המודח יאיר לפיד לבין מחליפו בנימין נתניהו, בין השאר בשאלת הגיוס. עכשיו, אומרת החברה החילונית, או לפחות החלק השמאלני שלה, לחרדים, אתם נורא נורא לא בסדר שאתם לא מתגייסים לצבא ולא לוקחים את חלקכם בנטל. נתון שאפשר להתווכח איתו, אבל ניתן רגע את הטיעון שלהם. מצד שני, אותו שמאל חילוני הופך את הצבא מגוף שאמון על שמירה על ביטחון ישראל לגוף לשטיפת מוח פרוגרסיבית ולהטמעת אידיאולוגיות מגדר קיצוניות. איך יכול הצבא במסגרת הזאת לבוא לחברה החרדית ולהגיד, אתם חלק מהחברה הישראלית, מכבדים אתכם ואת ערכיכם, אבל אם תבואו להתגייס נשטוף לכם את המוח בטיעונים מגדריים? איך אפשר ליישב את הסתירה הזאת? דיברת על יש עתיד, אורנה ברביבאי, חברה ביש עתיד. בעצם אותה מפלגה שקמה כל כולה על שנאת חרדים, באה אלקטורט שלה על שנאת החרדים ועל הטענה על שוויון בנטל. עכשיו תראה, כולנו בעד שוויון בנטל, חשוב מאוד, ובאמת יש חזון גדול שהחברה החרדית תתגייס לצבא ותקיים את מצוות השירות הצבאי. זאת מצווה מהתורה, אין פה שאלה, אבל כמו שאמרתי, הצבא לא רוצה אותם, לא אני אומר את זה. נפתלי בנט, בסדר, שאני לא ביחד איתו באותו ז'ורנל פוליטי, הוא בעצמו הודע בכך גם כשר ביטחון, שהצבא לא רוצה את החרדים. הרב רונסקי, להבדיל, הרב רונסקי בין צדיק לבין מי שהפוך, הרב רונסקי זכר צדיק לברכה כרב ראשי לצה"ל אמר שהצבא לא רוצה את החרדים. אנחנו רואים בפועל איך הצבא מגייס חרדים רק לתפקידי חפ"שים, לא מקדם אותם מעל 25 שנה, לא מקדם אותם לתפקידי פיקוד. אני כתבתי על כך מאמר בתקופת ליברמן, אפשר למצוא את זה בגוגל, מאמר שנקרא ליברמן איפה יוסלה. ובסופו של דבר, כמו שאנחנו מכירים ממלאכת המשכן, כאשר אתה רוצה לבנות בעצם דבר חשוב, דבר בעל ערך, אתה קודם כל בונה את המשכן, ולאחר מכן אתה מכניס את הכלים. אתה קודם כל בונה את התשתית, ולאחר מכן מכניס לתוכה את התוכן. אי אפשר סיכוי לבוא אל החברה החרדית, כאשר החברה הדתית שמתגייסת לצבא במוטיבציה גבוהה מכולם, הדתית-לאומית, לא מקבלת את היתאים לה, לא כאנשים בעלי צרכים מיוחדים. אותם ארגונים מנסים להפוך את הדתיים לאיזשהו ילד בעל צרכים מיוחדים. זה לא המצב. הצבא שלנו הוא צבא יהודי. הצבא שלנו הוא צבא לוחם. הצבא שלנו הוא צבא עם ערכים לאומיים. והערכים הפרוגרסיביים באים לא רק בגלל האווירה, אלא כמו שאנחנו רואים, כתוכנית אופרטיבית דוחקים את האוכלוסיות הרחבות האלה, ופוגעות בעצם יורות בצבא. היום, כמו שהתפרסמו לאחרונה, יש נתוני גיוס מדאיגים, שראינו קרוב ל-41%, תראה, אני לא יודע כמה להאמין לדוברות ממשרד הביטחון, יש להם את האג'נדה שלהם לקראת דיוני התקציב וכן הלאה, אבל זה דבר ידוע. קודם כל צריך להדגיש, 10% מאותם אלה שלא מתגייסים הם חילונים, כלומר, יש לנו הרבה כאלה שמעדיפים או להתגייס ליחידות עורפיות, להיות ב-8200 וכן הלאה, ולא ליחידות השטח וליחידות השדה. יש לנו את החרדים אומנם לא מתגייסים לצבא, אבל הם מתנדבים יותר מכולם, ובפער יותר מכולם למערכים אזרחיים. הדבר הזה צריך לעודד אותו. והצבא כמובן צריך לעשות תיקון. רק אחרי שהצבא יעשה תיקון, יהיה רמטכ"ל, אני מקווה שהרמטכ"ל הבא יעשה תיקון בנושא, נוכל למדוד באופן אמיתי, את היקפי הגיוס ואת היקפי ההשתמטות של המגדרים השונים, וצריך כמובן שצה"ל יתחיל להבין שהתפקיד שלו הוא לעשות ביטחון ולא לעשות חינוך ולא להיות מוקד שטיפת מוח פרוגרסיבי, ואז אולי נראה עלייה אמיתית בגיוס החרדים. הרב אביעד גדות, ארגון תורת לחימה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה זיו. ואתם צופות וצופים יקרים, נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים, גם כאן ביוטיוב, בפייסבוק, באתר, איפה שלא יהיה שאתם צופים, תצפו בנו עוד וגם תשתפו וגם תעשו סאבסקרייב. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.